לא זהבי! איזה פספוס של יבואה! לא מתאים לו. לא מתאים לו, עם הרגל החלשה אמנם, אבל יבואה בדרך כלל עושה את היומית שלו ממצבים כאלה. הנה הישיבת הסיום של אלון יפת, שחס פשוט על הפועל תל אביב. הוא לא מוסיף זמן. להוסיף לפחות 3 דקות, הוא לא מוסיף אפילו שנייה אחת. גוטמן מובס הערב. גיא לוזון חוגג ניצחון ענק על הקבוצה שבה הוא מאוד סבל, מאוד סבל. אמרתי לחניכים שלי כבר לפני המשחק, שהמשחק הזה תלוי בנו. אם נבוא ונשחק את המשחק שלנו ולא נרדוף אחרי הפועל, אז אנחנו ננצח את המשחק. בסך הכל אנחנו צריכים לשמור ברגעים כאלה על צניעות, על שקט. עד הפסקת החשמל, אני חושב שהיה משחק שווה כוחות. ואחרי הפסקת החשמל הזאת, הייתה רק קבוצה אחת על המגרש, בסוף בני יהודה, כל הכבוד להם. הייתה קבוצה אחת על המגרש, ובני יהודה תקופה ארוכה, היא הקבוצה הבודדה במגרש בכל המשחקים. יוספת ניצחון 7 ב-8 משחקים, שגם את ההפסד מול מכבי חיפה, היא לא הייתה צריכה להפסיד במשחק הזה. והשאלה שלי, דני, ובכוונה הזכרתי את חיפה, האם, וקרו דברים כבר מעולם בכדורגל הישראלי, הקבוצה הטובה ביותר בליגה מסוגלת להדביק פער של 8 נקודות במכבי חיפה, נכון שלחיפה יש משחק אחד ביד, על פי איך שאתה רואה אותה, ומה עושה אותה כל כך טובה? קודם כל, יהיה קצת קשה, כי זה פער בכל זאת, זה פער משמעותי, אבל היו דברים מעולם. דני, שלום משה, לקח לך אליפות עם 15 הפרש, וקבוצה, שהייתם קבוצה מצוינת. נכון. אז למה שזה לא יקרה? זה יכול לקרות, זה קצת מאוחר מדי, אבל זה יכול לקרות. אבל אני חושב שבני יהודה בוני צריך למחוא לכפיים, לקום, להצדיע לקבוצה הזאת. מה קורה שם? קודם כל, הקבוצה שמחה, קבוצה נהנית מהמשחק. כל השחקנים, רובם ככולם, אתה רואה כל הזמן הרכב קבוע של גיא לוזון. אני חושב שהניהול המשחק שלו יוצא מן הכלל בתקופה האחרונה. החילופים שלו בזמן, הוא מזהה בעייתיות בחלק הקדמי, הוא מוציא חלוץ, מכניס חלוץ. לא מוציא חלוץ, מכניס שחקן הגנה, אבל היום אתה רואה את הנעת הכדור של בני יהודה, את התנועה במגרש, את חילופי המקומות בהתקפה, פדרו גלוון, אלירן עטר, שהוא האיש, האדם, האיש הבא בכדורגל הישראלי. גם הכל הזה שאנחנו רואים עכשיו, הטאט שלו מול עניים, השושוער גדול, היכולת שלו לראות את הסיטואציה, והנגיעה הרכה בכדור, לדעתי, דני, זה השחקן הבא של הכדורגל הישראלי, אם הם ימשיכו ויצליחו להחזיק אותו, ושהוא לא יעשה כל מיני דברים. והפעם בשונה, אבי, מתקופות האחרונות של בני יהודה, יש לבני יהודה ערך מוסף על הספסל. אתה רואה את קובצ'ביץ' שהשחקן הרכב על הספסל, הוא היום הישר הרכב, הוא היום על הספסל. יש לך את אברבנל, יש לך הרבה מאוד שחקנים טובים על הספסל, יש לגיא לוזון הרבה אופציות. הרבה אופציות, קבוצה מאוד בטוחה בעצמה, ולכן אנחנו רואים את היכולת שלהם על המגרש. כן, וגם הפסקת החשמל בסופו של דבר שירתה כמובן את בני יהודה, אי אפשר להתעלם. שטויות. דקה 53, עד אז היה לנו...